כשאנחנו מדברים על תוצאות, אז הנתונים פשוט מטורפים. אנחנו גדלנו בשנה ב-300% במחירות, והרווחיות עלתה ב-73%. זה נתונים שלא ציפיתי לקבל ושאני מאוד מרוצה מהם. היי, אני אוהד בן שמעון, מנהל הדיגיטל של רשת מזרח ומערב חנויות. אנחנו בעצם קמעונאי מזון שקיימים 25 שנה בשוק. אנחנו מתעסקים בעיקר במחירה של מוצרי מזון מאסיה. יש לנו כמה סניפים ברחבי הארץ, ובשנה האחרונה התחלנו להפעיל גם את אתר האינטרנט, שעובד נהדר. למעשה חיפשנו פתרון להשאיר את הפרסום והשיווק אינאוס, אבל יאפשר לאנשים שהם לא ברמה הכי גבוהה בשיווק לתפעל את זה בצורה טובה ולהביא תוצאות. בחרנו באדסקייל מכיוון שזאת חברה סופר מקצועית שמסתכלת קודם כל לתוך הדאטה של העסק, וזה היה לי נורא חשוב ברמה האישית כדי להכיר ולהבין את העסק שלי מבפנים. המערכת הזאת בעצם של אדסקייל מלאה בפיצ'רים ותכונות מדהימות, ובו בזמן נורא קלה לתפעול, כך שגם בן אדם או עובד בעצם שהוא לא מאוד מקצועי יכול לתפעל אותה בקלות. מודל ה-BI של אדסקייל גורם לי לקבל תובנות שאני לא יכול לקבל בשום מקום אחר. מודול ה-SMS והאימייל משלים לי את התמונה הרחבה של השיווק. מכיוון שאני רוכש לקוחות חדשים באמצעות הפלטפורמות הידועות, פייסבוק, גוגל, ולאחר מכן באמצעות האימייל וה-SMS אני נוגע בהם ב-CPA מאוד נמוך, מה שעוזר לי לדייק את השיווק ואת הפרסום שלי בצורה נהדרת. אחד היתרונות המרכזיים בעבודה מול אדסקייל זה מחלקת ה-Customer Success. אני מרגיש שדואגים לי, אני מרגיש שעוקבים אחרי התוצאות שלי. אם אני נופל יש מישהו ששומר עליי, ואני מרגיש שאני בידיים טובות. אני ממליץ לכל מי שרוצה לעשות סדר בעסק שלו, להבין את העסק שלו מבפנים ולשווק בצורה יותר קלה ויותר נכונה, לבדוק את אדסקייל.